בוקר טוב, פרשת כי תצא, חודש אלול, ננסה לגעת בכל הדברים. אחת המצוות שיש לנו בפרשה זה אבדה. וכן תעשה לחמורו וכן תעשה לשמלתו, וכן תעשה לכל אבדת אחיך, אשר תאבד ממנו, ומצאתה לא תוכל להתעלם. מה ידועים דברי חז"ל? למה התורה אומרת שמלה? הרי בפסוק כתוב וכן תעשה לכל אבדת אחיך גם שמלה הרי היא בכלל כל אבדת אחיך אז לשמה הוצאת אותה מהכלל? אומרת לך, אומרים חז"ל להקיש אליה ולומר לך מה שמלה מיוחדת? שיש בה סימנים ויש בה טובין, אף כל דבר שיש בו סימנים ויש לו טובים חייב להכריז. כלל חשוב וידוע בהלכות אבדה ומציאה, אבדה שיש בה סימנים חייב להכריז, אבדה שאין בה סימנים אינו חייב להכריז. כלל נוסף שיש לנו בהלכות אבדה ומציאה, אבדה שיש בה סימנים אבל היא נמצאה בעיר שרובה גויים. האם חייב להכריז או לא חייב להכריז? התשובה היא לא. כי כשאדם מאבד משהו בעיר שרובה גויים, כיוון שהוא יודע שהסבירות שגוי כנראה ימצא את האבדה שלו, ומראש הוא יודע שהגויים לא מצווים על החזרת, תודה רבה, על החזרת האבדה, הוא מתייאש. ולכן אדם שמצא אבדה בעיר שרובה גויים, אינו חייב להכריז. אפילו אתה תראה יהודי הולך, נופל לו ארנק מהכיס, אתה רואה שנפל לו מהכיס. אתה בא ומרים את זה, שם אצלך בכיס, לא עברת על שום איסור. אתה לא חייב להחזיר לו. למה אתה לא חייב להחזיר? כי יש כלל הלכתי. להגיד שאנחנו צריכים להיצמד לכלל ולא לנהוג במידת חסידות ולהחזיר? לא, ראוי להחזיר ברגע שראית שזה נפל ממנו. אבל מבחינה הלכתית יבשה אתה לא חייב. ונספר סיפור. סיפור שמספר אותו הרב גלינסקי. הרב גלינסקי עבר את מאורעות, את מאורעות ציביר והוא שמה הגיע לארץ עם עוד איזה יהודי שבור ורצוץ. כדי לחזק את אותו יהודי, הוא החליט להכניס אותו אל החזוניש. נכנסו אל החזוניש, החזוניש ראה את הפרצוף העצוב של אותו יהודי, ואמר לו, בוא אני אספר לך דין תורה שהיה אצל רב יצחק אלחונון וסרמן. וכך הוא מספר. הגיעה אישה אל רבי צחוק אלחונון עם דמעות בעיניים ואומרת לו רבי בעלי יושב לומד תורה אני עוסקת יום ולילה לפרנסתנו הלכתי בשוק והלך לי לאיבוד הארנק שבו היה כל הרווחים שלי מהחודש האחרון אין לי איך לכלכל את הילדים שלי אני מבקשת מכבוד הרב, שיודיע ברשתות החברתיות, <laughs> לא כל כך היה אז, אבל בסדר, שמי שמצא ארנק, שיבוא להחזיר לרב. רבי <laughs> יצחק אלחונן ראה, ראה את המצב של האישה ואמר, שום בעיה. אני עכשיו יוצא בהוראה. יצא בהוראה, מי שמצא ארנק בשוק, מתבקש לבוא. לבירור, יש פה אישה יהודייה שאיבדה את הארנק. לא עובר יום אחד, ועל הדלת של רבי יצחק אלחונון דופק אני. אני בא לרבי יצחק אלחונון ואומר לו, אני מצאתי ארנק. אני גם יודע שהארנק הזה הוא של האישה. אבל, ידע כבוד הרב, שאם מבחינה הלכתית אני לא צריך להחזיר לה, אני לא מתכונן להחזיר ואני יודע את ההלכה כבוד הרב שאבדה שנפלה בעיר שרובה גויים אין לי חובה להחזיר אם הרב יגיד שמבחינה הלכתית אין לי חובה להחזיר אבל זה מידת חסידות אני לא חסיד יש לי ארבעה ילדים לחתן עכשיו אני צריך לחתן שניים בבת אחת הם הביאו לי את זה הסכום שמצאתי בארנק חוסך לי הרבה כאב ראש. הסתכל עליו רבי יצחק אלחונן ואומר לו, אתה חייב להחזיר מבחינה הלכתית, גם ההלכה מצווה אותך להחזיר את הארנק. הסתכל לעני על כבוד הרב ואומר, שומו שמיים, איך הרב אומר דבר כזה? אומר רבי יצחק אלחונן, תראה, יש לנו כלל שמה שקנתה אישה קנה בעלה, אישה עובדת, מרוויחה, שייך לבעל, כך הכלל אומר. הבעל של האישה הזאת עוד בכלל לא יודע על הארנק שהלך לאיבוד, היא מפחדת לספר לו. אם הוא לא יודע, מה זה אומר? שהוא לא יתייאש מאבדה. אם הוא לא יתייאש... אתה חייב להחזיר? נגמר הסיפור. אומר לו החזון איש, מסתכל על היהודי ואמר לו, מי נתן לך רשות להתייאש מעצמך? מי נתן לך רשות להתייאש? למה אתה נראה כזה עצוב? במשל, אם אנחנו מדמים את זה, אז ריבונו של עולם, מי זה ריבונו של עולם? הוא בעל הבית. בתוך כל הסיפור הזה? הוא האיש הוא שלא לא יודע, הוא, הוא לא התייאש מאיתנו, <laughs> הוא בעל הבית. אנחנו כביכול איבדנו את האבדה, אנחנו מרגישים שאיבדנו דבר יקר לנו, אנחנו מיואשים מעצמנו. אבל אם אתה מיואש, אם אתה מרשה לעצמך להתייאש, זה אומר שמי אתה מרגיש שבעל הבית פה? ריבונו של עולם או אתה? אתה. ולא ריבונו של עולם. וזה דרך אגב מקור כל הייאוש בעולם. מקור כל הייאוש בעולם זה חוסר אמונה בריבונו של עולם, ואנחנו נחדד את הדברים. באמת? ממש. זה כל כך מעודד אותי הסיפור הזה. וואו. טוב, אני שמח, אילן. אדם לא רשאי להתייעץ, נכון, אדם לא רשאי להתייעץ, אין לו שום רשות לעשות את זה, הוא עובר על איסור אם הוא עושה את זה, וזה חוסר ביטחון וחוסר ענווה, מי שנמצא בתוך עולם של ייאוש. כן, תמיד אפשר. בואו רגע ניכנס, נחזור רגע לספר בראשית. אברהם אבינו מגרש את בן העמה את ישמעאל. כולנו יודעים מה התרחש שם, ישמעאל היה בסכנת חיים. וישמע אלוקים את כל הנער, ויקרא מלאך אלוקים אל הגר מן השמיים, ויאמר לה מלאך הגר אל תראי, כי שמע אלוקים אל כל הנער באשר הוא שם. מה זה באשר הוא שם? אומר <אז לו, <אז> אל תדאגי, אנחנו נדון את ישמעאל לפי המצב העכשווי שלו. לא מה שהוא עתיד לעשות, אלא איפה שהוא עכשיו. למה? כי באו המלאכים לריבונו של עולם, לפי שהיו מלאכי השרת מקטרגים ואומרים, ריבונו של עולם, מי שעתיד זרו להמית בניך בצמא, אתה מעלה לו באר? והוא משיבם, עכשיו מהו? צדיק או רשע? אמרו לו צדיק. אמר להם לפי מעשיו של עכשיו אני דנו וזה באשר הוא שם. הדברים האלה של רש"י מעוררים תמיהה עצומה. למה? כי מה שאומר פה רש"י זה פסוק י"ז. בפסוק ט', כשאנחנו רואים את, סיבה, את הסיבה ששרה רוצה לגרש את ישמעאל מהבית אנחנו רואים שהתורה אומרת לנו בקצרה, ותרא שרה את בן הגר המצרית אשר ילדה לאברהם מצחק. מה זה מצחק? מה זה עושה צחוקים? Okay. יושב ומריץ בדיחות? Okay. ציניות? זאת הייתה הבעיה שלו? <laughs> לא. לא. <laughs> אומר לך רש"י, <עבודה> מצחק זה לשון עבודה זרה. <עבודה> דבר אחר, גילוי עריות. <עבודה> דבר אחר, רציחה. כל התשובות נכונות. גם היה מגלה עריות, גם היה עובד עבודה זרה וגם רוצח. אז ריבונו של עולם, אתה לא זוכר מה רש"י כתב בפסוק ט', יותר נכון רש"י. רש"י, אתה פירשת שהוא עבר על שלוש עבירות חמורות. אז איך יכול להיות שבפסוק י"ז אתה כותב שהוא צדיק, איך יכול להיות? שלוש עבירות חמורות. הבנתם את השאלה? שאלה, <שאלה> גדולה מאוד. אנחנו נשאיר את השאלה כשאלה ונענה תשובה דרך בן סורר ומורה דרך עוד שאלה. בן סורר ומורה, פרשת שבוע שלנו, נידון על שם סופו. תופסים את הילד, רוגמים אותו באבנים. מה הילד הזה עשה? אכל תרטימר בשר ושתה חצי לוג יין. מישהו יודע מה זו הכמות הזו של תרטימר בשר וחצי לוג יין? ממש לא. מוריי ורבותיי, מדובר בשני סטייקים. שני סטייקים. ושתי כוסות יין. זה נשמע הזוי? זה... זה הרבה. זה, זה, זה הרבה. זה... לילד בן 13 זה הרבה. הוא בן 12, עוד לא 13, הוא 13, בין 13 ל-13 ושישה חודשים. שם הוא נמצא הילד הזה. אתה אומר, זה הרבה? הרבה מספיק כדי לרגום אותו באבנים. הבנתי. יש לך שיטת חינוך יפה. <laughs> שיטת, אלא מה? הוא גם גנב את זה. כתוב שהוא גנב, הוא נכנס לאנטריקוטי בפתח תקווה, הרים שמה שני סטייקים, הכניס לכיס, עבר במכולת ליד, הרים שם בקבוק יין, דחף בכיס השני, הלך לגן שעשועים, ישב בצד, דחף מהר מהר פנימה, תפסו אותו אביו ואימו, אמרו לו זהו, נגמר הסיפור, חמודי, קדימה. לך בבקשה, רוגמים אותך באבנים, כל טוב שיהיה לך. זה הסיפור. נשמע לנו טוב? טוב? נשמע נורא. והאמת, איך זה מסתדר עם ישמעאל? הרי אתה, ריבונו של עולם, אמרת, באשר הוא שם. אז למה בן סורר ומורה, אתה דן אותו על שם סופו? נכון, אומר הקודש הבריחו. אני לא אהרוג אותו על תרטימר בשר וחצי לוג יין. על מה אני אהרוג אותו? זה עכשיו תרטימר בשר. אתה יודע מה מחכה לך בעוד עשר שנים? מה, אתה יודע מה יצא מהפרה האדם הזה? עדיף להרוג אותו קטן ושלא יגדל. אבל מה עם הבאשר הוא שם? עכשיו תראו דבר נפלא. גמרא בירושלמי, גמרא סנהדרין, שימו לב, צפה הקדוש ברוך הוא שסוף זה עתיד לגמר נכסי אביו ואת נכסי אמו. לא נעים, נכון? הילד רושש את אבא ואימא שלו, רושש אותם. הלאה. מה השלב הבא? כבר אין לו מה לעשות בבית, ההורים נשארו עם בלי כלום. אז מה השלב הבא? אחרי שגיסיינו לרושש את הלאה. אבא ואימא, הולכים לרושש. אחרים? אחרים. יושב על פרשת דרכים, הוא, מפקח את הבר... הוא מקפח את הבריאות. מכייס אותם. מתכייס. עושה, מטיל אימה על הציבור ויש מישהו שמעז לפתוח את הפה עליו, הוא אומר תתבייש איך אתה מתנהג אז מה הוא עושה לו? והורג את הנפשות ואיך אתה מדבר? אני בעל הבית פה ברחוב מוציא אקדח, כדור בראש אף אחד לא מעז להתעסק איתו יותר שימו לב, זה כל הזמן עולה, בהתחלה הוא רק גנב מאבא ואימא אחרי זה הוא כבר גנב מהבריות אחרי זה הוא הפך להיות רוצח. מה השלב הבא? מה השלב הבא, אלי? אחרי שהוא גנב, רצח, מה הלאה? עכשיו אמור להיות משהו יותר נורא, נכון? מה יותר נורא? מה יכול להיות מתי נורא? Oh! אוווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווו <laughs> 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 <מתיון laughs> כאילו, עזוב את הלמד, מה, משכח תלמודו, מה עשית מזה כזה בלאגן? זה גם לא מתאים לסדר פה. משכח תלמודו זה הרבה, הרבה פחות נורא מאשר אחד שגונב מאבא ואימא שלו, נכון? אז למה שמת אותו בסוף? למה שמת אותו בסוף? כאילו, אמרת, כך מלשון הגמרא, וסופו לשכח תלמודו. ואמרו, ואמרה תורה, מוטב שימות זכאי ואלימות חייו. אין נידונן על שם סופו. הוא לא נידון על זה שהוא גנב מאבא ואימא, הוא גם לא נידון על זה שהוא מס... מלסתם את הבריות. על מה הוא נידון? על זה שהוא משכח תלמודו. נתק, נתק שפור. ما, מה, מה אתה רוצה ממנו? חבר'ה, משכח תלמודו זה לא אחד שלא עשה חזרות. משכח תלמודו זה אדם שבא ואומר, ריבונו של עולם לא מעניין אותי. לא מעניין אותי, ריבונו של עולם. עכשיו צריך לדעת. אנחנו, כשישמעאל כשיש, מעולם לא אמר, ריבונו של עולם לא מעניין אותי. איך אנחנו יודעים את זה? כי ישמעאל בסוף ימיו, מה עשה? ישמעאל בסוף ימיו עשה תשובה, נכון? עשה תשובה, כך אומרים חז"ל. זאת אומרת, ישמעאל, הייתה לו התנהגות לא יפה. ריבונו של עולם לא אוהב התנהגות לא יפה. אבל לא בגלל זה הוא מנתק את הקשר עם בן אדם. ריבונו של עולם גם לא מנתק אף פעם את הקשר. גם אם אין סורר הוא מורה, כדי לשמור על קשר, מה עושה ריבונו של עולם? בוא נמית אותו, ימות זכאי ואל ימות חייו. בסדר, אז ריבונו של עולם אף פעם לא רוצה בניתוק קשר. אבל מתי ריבונו של עולם מאמין בנו בשינוי? כל עוד יבוא בן אדם, ואתה תשאל אותו, תגיד, אתה רוצה להשתנות? אתה רוצה להיות במקום אחר? אני כן. הוא אומר לך כן, אבל... בסדר. שומע, אם אתה רוצה, עשינו 80% מהדרך כבר עשינו. אדם שיש לו רצון, יש עם מי לעבוד. אדם שאין לו רצון, אין עם מי לעבוד. דיברה איתי איזה מטפלת, מטפלת נפשית. אז היה לה שם איזה טיפול עם איזה מישהו. אז קצת היא עדכנה אותי בעניינים. אמרה, תשמע, אני לא יכולה לעבוד איתו. אין עם מי לדבר. שאלתי למה? הוא לא רוצה. אני לא יכולה לעבוד עם מי שלא רוצה. אמרתי לה, תודה רבה, להתראות. צודקת, אין לי מה לעשות. כל עוד אדם בא ואומר, אני רוצה להיות דבוק אליך, השם יתברך. קשה לי, אני לא מצליח א', לא מצליח ב', לא מצליח ג', לא מצליח ד', לא מצליח ה'. כל יום מחדש אני מאכזב אותך ריבונו שלו אליהם. ריבונו שלו אומר, אתה רוצה, יהיה בסדר. אני ממך לא מתייאש. וזו נקודה ראשונה שאנחנו צריכים לדעת. אנחנו באים ליום הדין, מתקרבים ליום הדין קודם כל לרצות. לרצות זה התשובה הכי גדולה שיכולה להיות. אנחנו רוצים? אתה כבר הגעת למקום אחר מול הדיין. תדע לך שהוא מסתכל עליך אחרת. קודם כל תרצה, אנחנו תכף נברר מה זה רצון, שלא נרמה את עצמנו. אני לא אוהב להשאיר שיעור במקום, של, במקום מלטף. אה, אפשר לרצות, אז אפשר לעשות כל מה שרוצים, העיקר שמתישהו נרצה להיות דבוקים בהשם יתברך, ואז אנחנו נעבור את יום הדין. זה לא עובד ככה, אנחנו תכף נתקדם עם השיעור. <coughs> בואו נראה, תראו במקור 12. יש טענה, טענה לאומות העולם, המלאכים באים ומקטרגים על ישראל. הללו עובדי עבודה זרה והללו עובדי עבודה זרה. אלו מגלי עריות. ואלו מגלה עריות, אלו שופכי דמים, ואלו שופכי דמים, אלו יורדים לגהנום, ואלו אינם יורדים. אתה מוצא מניין ימות החמה, ש״ס ימים, ומניין השטן, ש״ס ד״ת. אחד מפריע בין ימות השנה, מפריד בין ימות השנה לבין השטן. שכל ימות השנה יש לו רשות לקטרג, וביום הכיפורים אין לו רשות לקטרג. אמרו ישראל לפני הקדוש ברוך הוא, אם תחנה עלי מחנה, בזאת אני בוטח. במה? ביום הכיפורים. אני בוטח ביום הכיפורים, ביום שבו השטן לא יכול לקטרג, ואנחנו באים ושופכים שיחנו לפני ריבונו של עולם. וריבונו של עולם מקבל אותנו בזרועות פתוחות. עכשיו יש פה בעייתיות. זה לא פייר. יבוא בן אדם ויגיד, אני שש סד ימים בשנה, עושה מה בראש שלי. יום אחד בשנה אני בא לריבונו של עולם ואומר לו, ריבונו של עולם, אל תשכח, אני קינדרלח שלך. תודה רבה להתראות. <אנש> האומר יחטא ואשוב, אין מוחלים לו. לא. אלא מה זה צריך להיות? זה צריך להיות תנועה נפשית אחרת, ובואו נראה משנה במסכת כלים. כל שבים, אומרת המשנה, טהור, חוץ מכלב המים. חוץ מכלב המים. מפני שהוא בורח ליבשה. דברי רבי עקיבא. מה המשנה באה לומר? מסביר פה רבנו עובדים ברטנורא. אתה לקחת מדוזה מהים, הוצאת מדוזה מהים. הכנת מהמדוזה הזו תיק לאישה שלך. טוב, אולי לא מדוזה, קחו בעל חיים אחר. מדוזה, מדוזה. לא נראה לי כל כך שאפשר להכין ממנה תיק. זה שדולפין. דוגמה לא טובה. או דולפין. לקחתי את העור של הדולפין, הכנתי ממנו תיק. יפה מאוד. התיק הזה נמצא בתוך אוהל שיש בו מת. מקבל טומאה או לא מקבל טומאה? לא מקבל טומאה. כל שבים טהור. אומר לך רבנו עובדיה, כל בריאות שבים עם הסם מאורן כלים, אין מקבלים טומאה. חוץ מבעל חיים אחד. כלב הים. מי זה כלב הים? אבו מאזן. אבו מאזן? <laughs> טוב. כלב הים יש לו תכונה שכשמגיע מישהו ומנסה לפגוע בו, לאן הוא בורח? ליבשה. הוא בורח ליבשה. כשהוא באמת נמצא בצרה, הוא בורח ליבשה. מכאן מסיק רבי עקיבא. אם כשיש לו צרה הוא בורח ליבשה, מה הבית האמיתי שלו? ליבש. היבשה. עשית ממנו, מהאור שלו כלי, מקבל טומאה. מהמשנה הזאת למד הפונוביץ' הרבה דבר נפלא. הוא אומר, יכול הכלב הים הזה לחיות בתוך המים 24/7, אבל פעם אחת בא מישהו לטרוף אותו, הוא נותן קפיצה ועולה ליבשה. רוב חייו, איפה הוא היה? בתוך המים. איך אני אגדיר אותו? בעל חיים יבשתי או בעל חיים ימי? בעל חיים ימי. בעל חיים יבשתי. למה? כי כשקשה לו, למי הוא בוכה? לאן הוא בורח? ליבשה. על זה אומר רפונוביץ' ערב שימו לב. יכול יהודי להתפלש בביצה החילונית כל חייו חלילה. אם בעת צרה הוא פונה לרב שיתפלל עבורו והולך אל הכותל המערבי ומתפלל להשם, יהודי של השם הוא. השטן מקטרג ואומר, אלו עובדי עבודה זרה ואלו עובדי עבודה זרה. אבל כשבאה עליו מלחמה בראש השנה וביום הכיפורים, בורח הוא ליבשה, לבית הכנסת, לתקיעת שופר וצום יום הכיפורים. אם כן, הוא שי... אינו שייך לעבודה זרה, שייך הוא להשם והשם מגונן עליו. מוריי ורבותיי, אין לנו בעיה, יש לנו בעיה. אדם שמתבוסס בביצה של טומאה, יש לנו בעיה עם זה. אבל אם באמת, כשהוא מגיע לראש השנה ויום כיפר, הוא מזיל דמעות, אומר ריבונו של עולם, הלוואי והייתי במקום אחר. באמת? ריבונו של עולם מקבל אותו בזרועות פתוחות. מי שחושב שראש השנה זה מאפס את העוונות, והוא נכנס בראש השנה, כדי לאפס את העוונות, על מנת שהוא יאכל כל שנה תשפ"ב לחגוג, שישכח מזה. זה לא תשובה. אנחנו כרגע מדברים על הרצון, ובואו ניכנס על היסוד הזה של הרצון, לראות באמת מתי הרצון שלנו אמיתי. יש קללה, יש קללה שמופיעה בתורה, והיו חייך, פרשת כי תבוא, והיו חייך תלויים לך מנגד. מנגד. אומרים חז"ל, מי זה והיו חייך תלויים לך מנגד? זה שהוא לוקח חיטים לשנה. אדם חוסך למשך שנה חיטים אומר האם ראמת, מה זאת אומרת? זאת הקללה? אדם שהוא חוסך? התשובה היא כן. עוד מעט אני אסביר. למה הוא חוסך? הוא חוסך כי הוא לא בוטח בריבונו של עולם. תבואו ותקשו, מה זאת אומרת? אסור לעשות קופת חיסכון? אסור לחסוך? תמיד אמרנו שכשאנחנו מבקרים את החוסך, אנחנו מבקרים את זה כי הוא עושה את זה לא בתורת השתדלות, אלא בתורת כויכי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. זאת אומרת, אדם חוסך כי הוא לא מאמין, כי הוא אומר, אני, רק, אני אחראי אם אני אצליח או לא אצליח. אדם חייב לחסוך, חייב לחסוך, אבל בתורת השתדלות. זוהי דרך ארץ. אדם לא יכול לבוא ולהגיד, אני לא חוסך כלום, ונראה איך החיים, נראה מה יהיה מחר. יש גישה כזו, אבל זה לא דרך האוילם, זה לא דרך ארץ. אבל אני כרגע מדבר על בן אדם שאומר, אני לא בוטח בהשם, אני בוטח בעצמי. הקללה הכי גדולה לאדם זה שאין לו ביטחון בריבונו של עולם. זה הקללה הכי גדולה. אדם שמגיע לייאוש זה אך ורק בגלל שהוא לא בוטח בריבונו של עולם. ולמה? כי ריבונו של עולם נתן לנו כלל. ריבונו של עולם אמר פתח לי פתח כחודו של מחט ואני פותח לך פתח שעגלות וקרוניות יכולות לעבור בו. זאת אומרת, מה שבסך הכל נדרש ממך זה את הנקודה הראשונית. אבל אמרנו כבר את רב צדוק שלא סתם מדמים את זה לפתח של מחט. תמיד פתח של מחט הוא פתח מפולש מצד אחד לצד השני. הפתח הראשוני חייב להיות פתח אמיתי, כי אם הפתח הראשוני הוא לא פתח אמיתי, זה לא באמת רצון. איך אני יכול להבחין בין פתח אמיתי לפתח שאינו אמיתי? אומר לך רב צדוק, תדע לך שיש שני דברים. יש רצון, ויש איחול, אדם מייחל לעצמו. אדם בא ואומר, אני מייחל לעצמי לזכות בלוטו. הוא יזכה בלוטו? אולי. אולי, אבל גם הוא יודע שכנראה שלא. הוא מייחל, הוא מייחל לעצמו. אדם בא ואומר, אני רוצה לזכות בלוטו. מה יהיה ההבדל ביניהם? שהוא ימלא, והוא לא ימלא. זאת אומרת, אדם בא ואומר, אני מייחל לעצמי שיהיה לי ככה וככה. בדרך כלל כשאדם אומר אני מייחל, הלוואי ואני אזכה בזה. הוא לא מתכונן לעשות משהו בשביל זה. אבל כשאדם אומר אני רוצה, המשמעות היא שאתה הולך לעבוד בשביל זה. אומר לך רב צדוק, אתה רוצה לדעת אם אתה נמצא ברצון או באיחול? בוא תסתכל מה היה השנה שעברה. אם התקדמת קצת בחיים שלך, סימן שרצית. אבל אם נשארת על אותה משבצת, אתה עומד באותה נקודה בדיוק, זה לא היה רצון, זה היה איחול. כי לא יכול להיות שאדם רוצה ואין תנועה, תנועה של התקדמות. זה לא יכול להיות, אומר רב צדוק. רצון זה אחד הכוחות החזקים ביותר שיש במציאות. אנחנו נביא דוגמה אחת לרצון מאוד מאוד חזק. זוכרים את שכם בן חמור? מה הוא רצה? את דינה. הוא רצה את דינה. ולא איחר הנער לעשות הדבר כי חפץ בבת יעקב הוא נכבד מכל בית אביו. עכשיו תראו מה הבן אדם הזה מצליח לעשות. אומר רבי ירוחם, התורה מספרת לנו מקור 26. הוא מלמד את לנו מהו רצון וגודל כוחו. כי בהיות לו חפץ בבת יעקב, כל הכלכלות ונפתולים נעשו לפניו למישור. גמר כל העסק ועשה בכל המהירות גם חוזה. ולא עיכבו כל הקשיים. לא רק במולו את עצמו, אלא גם כל העיר מל ביום אחד. והכל בכוח רצון אחד, כי חפץ בבת יעקב. כשאתה רוצה משהו באמת, זה יקרה. הדבר הזה יקרה. בואו נקרא את האדמו מפי בפנים, תחזרו למקור עשרים. כי רק הרצון שאדם רוצה ועובד ביגיעה לבוא לאיזה דבר, רצון יקרה. ואם אינו עובר בו, אף אם רוצהו, אין זה רצון, רק מן ברכת הלב, שמברך ומאחל לעצמו להתעשר בזה הדבר. ומעתה, אם רוצה אתה לבחון את עצמך, ולמוד את מצבך, הסתכל ברצונך מה רצית לפני שנה או שנתיים, ומה תרצה אתה, אם שווים הם, או השתרע ונתגדל רצונך, זה האות שגם אתה ברוך השם עלית. התקדמת בחיים או לא התקדמת? כשאנחנו מדברים על התקדמות, אנחנו מדברים על התקדמות רוחנית. כמובן שיש גם התקדמות בפרקטיקה המעשית שלנו, בחיי המעשה. אדם צריך כל הזמן להיות מתקדם בכל הבחינות. ביחס לחברה, ביחס לריבונו של עולם, ביחס לעבודה שלו. תהיה יעיל יותר בעבודה, זה גם תשובה. אבל אדם כל הזמן חייב לראות התקדמות. אם אתה לא רואה התקדמות, תדע כלל, אמרנו אותו הרבה פעמים. אין אדם שעומד במקום. או שאתה הולך קדימה, או שאתה הולך אחורה. אם לא ראית התקדמות, בוודאות מה קרה? אחורה. הלכת אחורה. עכשיו תשימו לב דבר יפהפה. בפרשת בחוקותיי כתוב, והתוודו את עוונם ואת עוון אבותם במעלם אשר מעלו בי ואף אשר הלכו עמי בקרי. מה קראנו פה עכשיו? עם ישראל עשה וידוי, נכון? וידוי זה חלק יסודי בעיקרון התשובה. ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברו. וידוי זה עיקרון בתהליך התשובה. לכאורה, מה היה מצופה? יפה מאוד, עם ישראל עשה תשובה. פסוק אחד מיד אחרי זה. אף אני אלך עמם בקרי והבאתי אותם בארץ אויביהם. או אז ייכנע לבבם הערל ואז ירצו את עוונם. מוריי ורבותיי, מקשה הרמב"ן ואומר, אני לא מבין. עם ישראל התוודה ואתה מוציא אותם לגלות? מה שהיה צריך עכשיו להיות כתוב זה וזכרתי את בריתי יעקב, אומר הרמב"ן. למה עם ישראל עשה תשובה והוצאת אותם לגלות? מתרץ הרמב"ן ואומר, ועל דעתי ירמוז, כי אחרי הווידוי ילך עימם בקרי ויביא אותם עוד בארץ איביהם. מה מסתתר מאחורי התשובה הזו? מסביר הרב גלינסקי שהתשובה שעשו בני ישראל היא תשובה חלקית, יותר מזה היא תשובה מצפונית. למה? כי הם לקחו רק חלק אחד של התשובה. הם עשו וידוי, ומה לא עשו? קבלה לעתיד. התשובה אף פעם לא יכולה להיגמר בווידוי. למה? כי אם אנחנו מראש באים להשאיר את התשובה בווידוי, אנחנו באים לנקות את המצפון הדתי שלנו ותו לא. לנקות את המצפון שלנו ביחס לבורא עולם. לתת לו תחושה, אנחנו יודעים שאתה קיים. הנה אני מצטער על מה שעשיתי, אבל תדע לך, ריבונו של עולם, אין שום סיכוי ששנה הבאה אני עומד לשנות כהוא זה מדרך החיים שלי. אם מישהו היה עומד ביום כיפור, אומר, אשמנו, בגדנו, גזלנו, אבינו מלכנו, חטאנו לפניך, אבינו מלכנו, אין לנו מלך אלא עטה. מתחיל ככה, טה דופק, על חץ' שחטאנו לפניך, ובסוף... הוא אומר, ריבונו של עולם, באמת באמת, אני לא עומד לשנות משהו בעתיד. אז מה היה קורה? טוב, אז בשביל מה הגעת לכאן? בשביל מה באת? מוריי ורבותיי, התחלנו את השיעור בליטוף, ועכשיו אנחנו אומרים נקודה חשובה. מי שנכנס לראש השנה ויום כיפור, בגישה של... אני בא לנקות את מה שעשיתי, אבל אין לי שום כוונה לשנות את חיי. אין לי שום כוונה להתקדם. אין לי שום כוונה להתחזק בשום דבר אחר. זה לא זה. זה לא זה, ולפעמים זה יותר גרוע. כי אתה הופך את קודשא בריחו למעין איזה משחק. משהו שאתה משחק בו. כשעומד מורה בכיתה, הוא לוקח את התלמיד, והתלמיד אומר לו, תשמע, המורה אומר לו, תשמע, אתה לא נותן לי ללמד. אתה יודע, הוא אומר, אני מצטער, אתה צודק, זה באמת לא בסדר. אבל גם שנה, גם מחר אתה לא תצטרך ללמד. מה יעשה המורה עם תלמיד כזה? חוצפה שאין כדוגמתה. כך אנחנו צריכים להתייחס לריבונו של עולם? כשאנחנו באים לראש השנה ויום כיפור, אנחנו צריכים לבוא עם קבלות לעתיד, עם מוכנות לשינויים, עם מוכנות להקריב דברים. אתמול העברתי את השיעור הזה בישיבת תפוח. שאל אותי אחד מהתלמידים, איך אני אדע אם אני באמת רוצה? אמרתי לו, תראו, כשאני מגיע לישיבה, בדרך כלל בתחילת שנה, ויש לי שיעור עם שיעור א', אני שואל, מי מוכן לשבת פה 12 שנה? מי מוכן שירים את היד? אף יד בדרך כלל לא מורמת? אולי אחד, <מאח> מתוך 30-40. אף יד לא מורמת. למה? אני אומר להם, מה הבעיה שלכם? אני לא ביקשתי מכם עכשיו להיות ברמה של אברך שכבר יושב 12 שנה. אבל אני כן ביקשתי מכם לשאוף לשם. שאיפה אף פעם לא אומרת שאתה עכשיו משתנה מן הקצה אל הקצה. השינוי הוא תהליך, הכל בסדר, אבל השאיפה צריכה להיות. 12 שנה זה גם לא צריכה להיות שאיפה של כל אחד. היא לא צריכה להיות שאיפה של כל אחד. אבל אם אתה יכול להיות מאלה שיזכו שיתקיים בהם שבטי בבית השם, ומשם אתה תוכל להשפיע טוב על עם ישראל, אז זכית בלוטו, זכית לשבת במעגל הפנימי. אתה שואף לשם? הוא אומר, לא. <coughs> אני שואל <coughs> אותו, למה? הוא אומר, אני לא רוצה חיים כאלה. אתה ראית איך נראים אברכים 12 שנה בישיבה? משקפיים גדולות, חולצה דאויה. הם נראים עייפים, זה לא נכון. זה לא נכון, כבר דיברנו על זה פעמים רבות. בן תורה צריך לראות אדם בריא, אדם שמח, אדם תוסס, אדם חי. אלא אנשים לא מוכנים לוותר, לא, לא רוצים באמת לשנות את החיים. למרות שהם יודעים שהשינוי לא יצטרך להיות עכשיו. הוא יכול להיות בהמשך. כשאתה תהיה בשל לשינוי. אם אדם בא ואתה שואל את עצמו, תגיד, אתה רוצה לחיות חיים אחרים? הוא אומר לך, לא. אני רוצה להמשיך עם התרבות שבה אני נמצא. עם ההנאות שיש לי, עם אותם דברים בדיוק, אז הוא לא רוצה להשתנות. אדם שרוצה משהו, זה חייב להיות חזק. כדי להשיג דברים צריך לשלם מחיר. כשאתה רוצה לקנות דירה, אתה צריך להיכנס בדרך כלל להתחייבות מול הבנק, שכל חודש אתה תפריש לסכום מסוים. אין כמעט בן אדם שלא קונה דירה בלי משכנתה. אז אתה רוצה משהו, אתה חייב לשלם מחיר. המחיר הזה, אז למה אני מוכן להיכנס למשכנתה? כי בהסתכלות הגלובלית, זה כדאי לי. זה כדאי לי. יש לי בית יותר גדול, יש לי בית חדש, אני לא זורק את הכסף על שכירות. נכון, אני נכנס לאיזה השתעבדות, אבל אני עושה את החשבון שלי, ואני רואה שזה כדאי לי. מוריי ורבותיי, ברוחניות זה בדיוק אותו דבר. אתה לוקח משכנתה מריבונו של עולם ואתה משלם מחיר. להתנתק מדברים זה כואב, לשנות דברים בחיים זה כואב, אבל זה שווה את המחיר. כי כשאתה תסתכל עוד חמש שנים, עוד שבע שנים, עוד עשר שנים, עוד חמש עשרה שנה, אתה תגיד, אני לא מאמין איך הייתי פעם שמה. עכשיו תשימו לב, אני אביא לפה, אני אביא פה הרב חרלפ במי מרום, דברים אבלים, אני לא מבין לגמרי את מה שהוא אומר, אבל הרעיון ודאי חורז את כל החיים שלנו. וכך אומר הרב חרלפ: כל המכרובים והיגונות שבעולם באים בעיקרם מרצון האדם בעצמו. ולולא שנתרצה האדם בהם, לא היו באים עליו כלל. כי כן הטביע השם יתברך בהוויה שלא לחלוק נגד הרצון. כי בצלם אלוקים עשה את האדם, וכמו שלא נעשה דבר נגד הרצון העליון ברוך הוא, כן לא נעשה דבר בלא רצון האדם. להגיד לכם שאני מבין לגמרי? אני לא מבין. לא עלינו, אדם שאיבד קרוב משפחה, מה אני אגיד, שהוא רצה את זה? לא יודע להסביר לגמרי את הדברים. אבל, אם אנחנו לא נלך לדוגמאות הקיצוניות, אנחנו נוכל לראות שהיסוד הזה הוא מאוד מאוד אמיתי. יש בן אדם שהרבה פעמים לא מצליח למצוא בת זוג. יש בחורה... שלא מצליחה למצוא בן זוג. למה? כי הוא מאוד מאוד רוצה לא להתחתן. אני יודע שאם את השיעור הזה עכשיו ישמע רווק מבוגר או רווקה מבוגרת, הם מאוד יכעסו על מה שאני אומר, ואם הם היו באים אליי להתייעץ, בחיים לא הייתי אומר לה את המשפט הזה, כי זה אחד המשפטים המעצבנים. אבל ביסוד, הרצון הזה, גם אם הוא לא קיים במודע, הוא קיים בתת-מודע. למה? למה יש לאדם, לאדם רצון חזק לא להתחתן? זה לא רצון לא להתחתן, זה רצון לא להיות כבול לאף אחד. זה יכול להיות הרבה סיבות, לאו דווקא הסיבה הזו, אבל זה ודאי קיים. אני יודע בדי דעה ועובדא. לא יודע אם סיפרתי לכם או לא סיפרתי לכם. אני יצאתי, נפגשתי במשך ארבע שנים. אני יודע היום להגיד בוודאות שבשנים האלה לא רציתי להתחתן. למה? כי רציתי לסיים את מבחני הרבנות ופחדתי שחתונה תעכב את הדבר הזה. איך אני יכול להגיד שלא רציתי? כי ברגע שסיימתי מבחן נידה, שבועיים אחרי זה כבר הייתי מתחת לחופה. ואני זוכר שאני מסיים את הרבנות, לקראת סיום של הרבנות, ואני מרגיש שפתאום נופלת לי הערה, מרדכי אתה רווק, הגיע הזמן להתחתן. לא הלכתי לשמוע הצעות נוספות. אמרתי לעצמי, מרדכי אתה יצאת עם מספיק בחורות, אתה מכיר מספיק כדי לבחור לך מישהי מהרשימה, מישהי שלא זרקה אותך. הסתכלתי אחורה, הצבעתי על אשתי ואמרתי, בסך הכל היה לי מאוד נחמד איתה בפגישות. היה לי שחרור מצוין בפגישות, אליה אני חוזר. היא התקשרתי אליה, שאלתי, תגידי לי, את רוצה לחזור? היא אמרה, אם החלטת שאתה רוצה להתחתן, אז אני מוכנה לחזור. <laughs> זה המשפט שאשתי אמרה לי, היא כבר קלטה את זה אז. אמרתי לה, תני לי לחשוב על זה יום, אם אני באמת רוצה. חזרתי, אמרתי, אני רוצה. אחרי שני מפגשים, החלטתי שאיתה אני מתחתן על בסיס החודש וחצי שהיה לפני. ונגמר האירוע והתחתנו. מוריי ורבותיי, אני זוכר שכשרציתי זה קרה. כשלא רציתי, היטלטלתי לירושלים הלוך ושוב, הלוך ושוב. עמדתי בטרמפים, גם מאוד נהניתי, דרך אגב, מהתקופה הזאת. לעמוד בטרמפים, לחשוב עם עצמי וכולי וכולי. אבל אלף ואחד דברים זה לא רק בשידוכים, זה בכל דבר בעולם. כל דבר שבא על אדם, אמרתי, תנתקו רגע מהמקרים הקיצוניים, כל דבר שבא על האדם, זה בא מרצון פנימי שלו. כי הקדוש ברוך הוא לעולם לא נלחם ברצון שלנו. המשמעות היא שאם אנחנו נרצה טוב, אז יהיה לנו טוב, ולעולם ריבונו של עולם לא ילך נגד הרצון שלנו. אנחנו צריכים לרצות להיות עובדי השם אמיתיים, ולרצות או להיות עובד השם אמיתי, יש לזה משמעות, יש לזה מחיר שצריך לשלם. אבל בסוף, וגם באמצע התהליך, אתה כל כך שמח על המחיר הזה ששילמת. שאתה רוצה לשלם ולקחת עוד משכנתה מריבונו של עולם ועוד משכנתה מריבונו של עולם ועוד משכנתה מריבונו של עולם. האדם נקרע מהלך וילכו מחיל אל חיל. צדיקים אין להם מנוחה לא בעולם הזה ולא בעולם הבא שנאמר וילכו מחיל אל חיל. אנחנו כל הזמן צריכים להיות בתנועה וכל הזמן צריכים להיות בהתקדמות ולרצות הרבה הרבה טוב. שיהיה לכולנו שבת שלום ואלו אלו ש... אלו שיהיה באמת חשבון נפש אמיתי.